שלום לכל החברים שלי, אם תרצו, מה שלומכם, מה נשמע? אנחנו כאן בתל אביב, ברחוב המסגר. שלט ראשון שאנחנו מעלים, שבוע שעבר היינו קצת על איזה 20 ומשהו אוטובוסים בירושלים ותל אביב. היום שלט ראשון, אנחנו קוראים ליריב לוין, קודם כל חזק ואמץ, ולהמשיך עם הרפורמה המשפטית, ולא לעצור. עכשיו, רק רגע, תחזיק את זה. עכשיו תשימו לב איזה קטע, תראו מלמה אנחנו מתמודדים. ארגון דרכנו לפני כמה ימים פרסמו שהם שמו שלטים על 250 אוטובוסים. בהנחה שזה לא ספין וזה באמת, 250 אוטובוסים! אנחנו לפני שבועיים שמנו על אוטובוסים גם, 20 אוטובוסים, היה לנו 17,500 שקל, התרגשנו. הקצב שיש פה לשמאל נגד התיקון המשפטי הוא אדיר, הוא אדיר, לשמאל יש כסף מטורף. אנחנו מתרגשים משלט אחד. אבל, וזה אבל הגדול, נר קטן יכול להאיר חושך אדיר, את כל החדר. וזה מה שאנחנו עושים. אנחנו כאן, קודם כל, במרכז תל אביב, אם תוכל טיפה להראות את האזור. פה ליד שרונה ועזריאלי. נכון, כאילו כל החבר'ה שמגיעים מעזריאלי, הולכים קודם כל, רואים את השלט, למה זה חשוב? למה השלט הזה חשוב? השמאל מנסה לגרום לנו תחושה שאנחנו, היינו עד אתמול רוב, ניצחנו בבחירות, אנחנו הכרענו את הבחירות על תיקון של מערכת משפט, פתאום אנחנו נהיינו המיעוט, מושתק, מוצאים אותנו, כן? אז קודם כל השלט הזה פה בשביל לשדר לאנשים שהם לא לבד. העם, רוב העם הזה רוצה לתקן את מערכת המשפט. הרי לא יכול להיות שקליקה נאורה בעיני עצמה, כן? תשלוט על החיים שלנו, זה יכול לקרות באיראן. שהם יתפללו למהדי שלהם, לחומני שלהם, ושהם יגברו על נבחרי הציבור שלהם. זה איראן, זה לא פה. אנחנו לא רוצים חומני, לא רוצים אהרון ברק, אנחנו רוצים מדינה יהודית, דמוקרטית, מדינה מתוקנת. אנחנו נמצאים היום בשעת כושר אדירה, שבה שר המשפטים מגובה על ידי העם. מי שבחר לקדם רפורמה משפטית, זה לא יריב לוין, עם כל הכבוד. זה העם, זה אני. זה ג'ירפי שמצלם, וזה כל אחד שרואה את הלייב הזה. אנחנו העם, אנחנו שבחרנו לתקן בית המשפט, כי אנחנו לא רוצים לגור באיראן. זה נורא פשוט. אבל למה השמאל הולך להיאבק בכל הכוח? מי שזוכר ב-2018 את המאבק שלהם להשאיר פה את המסתננים הבלתי חוקיים, מאבק שהם ניצחו. הם ניצחו. הם יצרו בנו, באזרח הישראלי, את התחושה של לחץ בינלאומי, כל העולם נגדנו. למה? כי רצינו להעיף פה 2,000 גנבי גבול? עכשיו הם יוצרים אותו מצב, ככה השמאל עובד. יוצרים בנו את התחושה של לחץ בינלאומי. בלינקן, מה בלינקן בא לפה בגלל הרפורמה המשפטית? לא, אבל הוא מוכן קצת לוקשים לשמאלנים שלו. הרי הקרן לישראל חדשה, זו קרן אמריקאית. היא יושבת בסן פרנסיסקו, והיא חזקה גם מאוד בקונגרס. הייתי שם, דיברתי עם אנשים. הקרן החדשה יש לה נוכחות חזקה בקונגרס. אז הוא אומר דברים. אין לחץ בינלאומי, אין. הרפורמה הזאת חייבת לעבור. עכשיו, מה שכן קורה, אבל אפרופו לחץ בינלאומי, זה שלממשלות זרות כן יש אינטרס שבית המשפט לא יתוקן. לא יתוקן. למה? כי ממשלות זרות הרי מממנות ארגונים שיעתרו לבג"ץ וישנו את המדיניות של מדינת ישראל מבפנים. ממשלות זרות לא יכולות לקבוע מה מתן פלג, מה מתן ג'רפי, מה קובי יחזקאל, יעלה לו על הדעת, אבל הם כן יכולים לשלוט על הבג"ץ שלנו, על החוקים שלנו, באמצעות העתירות. זאת חתרנות מדינית זרה. עכשיו, לכן, הזכרתי את 2018, ששם הם יצפו, הקרב הזה הולך להיות הרבה יותר קשה. הרבה יותר קשה. כי זה האירוע. זה לא רק זה ממש הפרצה שקורית לגנב. וואלה, ממש. פרצה. כי דרך זה הם עוברים, והיא קורית לגנבים. כן, למה שופטי בג"ץ אוהבים את העתירות האלה, אוהבים שעותרים נגד מדיניות המלחמה בטרור, נגד מדיניות ההתיישבות בנגב, מדיניות ההתיישבות בבקעת הירדן, ביהודה ושומרון, בירושלים, בגליל. למה? הם שופטי ישראל, הם תאבי כוח. הם אוהבים לשלוט במקום העם. וזה טוב לאיחוד האירופי, וזה טוב לממשלות זרות. ככה הם עובדים. עכשיו, בלינקן, גם דיברנו עליו, רק לסגור את הנקודה. ממשלת ארה״ב, אגב לבדה, העבירה בעשור האחרון מעל 60 מיליון שקלים לארגוני שמאל קיצוני, בצלם, אגודה לזכויות האזרח, המוקד לפליטים ומהגרים,
וכל מיני כאלה, אוקיי? שתבינו עם מה יש לנו עסק. אנחנו רוצים את הרפורמה המשפטית, אנחנו רוצים לתקן את מערכת המשפט, אנחנו רוצים שישראל תמשיך להתקיים כמדינה יהודית, דמוקרטית, מתוקנת. ולכן אנחנו פה, ובעזרת השם, השלט הזה הוא רק התחלה. אנחנו מתכוונים השבוע גם להוציא כמה אלפי פלריגים, שאנשים יוכלו לתלות בפסון מהבית שלהם, שלט שכתוב עליו, העם בחר רפורמה משפטית, טריוויאלי, זה רק עכשיו קרה בבחירות, אבל אין מה לעשות בגלל הפרופוגנדה והתעמולה של הממשלות הזרות וכל מיני מוסתים וחלולים בפנים, אז חייבים להזכיר את זה לעצמנו. אנחנו גם באיזשהו שלב נאלץ לעשות איזשהו גיוס המונים כזה כדי להחזיק את זה חי. לנו אין את האיחוד האירופי, אני לא יודע מי עומד מאחורי דרכנו, אבל בטח אין לנו כסף לשים עכשיו שלטים על 250 אוטובוסים. לנו יש את העם, לנו יש את העם. אגב, זה גם תמיד היה ככה, גם בימי המכבים, אוקיי? מתתיהו וחמישה בנים הצליחו איכשהו לגבש את הטובים, את אלה שרוצים מדינה יהודית, ולהפיל פה את המתייוונים ואת את כל הפגנים. אותו אירוע. אנחנו חייבים שהדבר הזה יקרה. עכשיו אני אומר את זה שוב, אל תיפלו במניפולציות, אל תיפלו בדברים האלה, בשטויות האלה. כל הזמן יש ניסיון לקרוא לרפורמה המשפטית. ראיתי בוואלה, התוכנית להחלשת מערכת המשפט. איזה ברק רביד כתב זה. איזה אלוף. מה זה להחליש את בית המשפט? לאזן מערכת משפט, כי מערכת המשפט שלנו חולה. חולה. שופטים שמחליטים במדיניות הביטחון, מחליטים מה תקין ומה לא תקין. רמטכ"ל לא יכל להדיח רב סרן כי זה לא יסתדר לשופט. מה זה הדבר הזה? חומני. זה לא יכול לקרות. ולכן אנחנו נמשיך בכל הכוח לקדם את התיקון מערכת המשפט של מדינת ישראל. אין דבר ציוני יותר מזה. הרי הרצל רצה מדינה שבה יהודים כרוב, כקולקטיב, יוכלו לבחור את גורלם בידיים שלהם, ולא איזה קליקה נאורה שיושבת ואומר, אלה הבבונים האלה. אז אנחנו בבונים, בסדר? שכולנו איך שהם רוצים. אנחנו רוצים שבת, אנחנו רוצים קידוש, אנחנו רוצים תרבות יהודית בארץ ישראל, וגם ללכת לים בשבת. אבל אנחנו לא רוצים שממשלות זרות יקחו לנו את המדינה, ואנחנו לא רוצים מדינה חלולה, אנחנו רוצים מדינה יהודית. הרי גם בחרנו את זה עכשיו בקלפי. וגם עוד מניפולציה, בואו נעשה, מה רוב העם הוא נגד? איזה רוב העם הוא נגד? עכשיו היה בחירות, איזה סקרים? לפי הסקרים, כל הסקרים בכלל ניבאו שהמחנה הלאומי לא ינצח. אז עכשיו, אחרי שניצח, אתם רוצים שנאמין לסקרים? איזה שטויות, איזה ג'יבריש, באמת, ספגטי. לכן אני אומר, באמת חברים, שתפו גם את הסרטון הזה ותהיו איתנו כל הזמן. וגם תקחו חלק. אנחנו, אם תרצו, יאללה, אספנו כסף פה ומשם. אגב, כן, חשוב לציין בלוגוים, גם רגבים וגם פורום בוחרים בחיים של המשפחות השכולות. אתם מבינים מה זה? משפחות שכולות שסובלות מטרור, למה הם בעד הרפורמה המשפטית? כי המשפחות השכולות, מי כמוהם נפגע מבגץ. בגץ הרי ביטל פה את נועל שכן, פגע בהריסת בתי מחבלים, פגע, מנע גירוש מחבלים, בגץ מתערב במדיניות הביטחון של המדינה. משפחות שכולות מבינות את זה, אז הן לוקחות חלק. רגבים כנ"ל, תראו מה קורה בנגב, תראו מה קורה בבנייה הבלתי חוקית של הפלסטינים, הבדואים בנגב, ופלסטינים ביהודה ושומרון. איפה שבגץ מתערב, שם יש בלגן. כאוס בדרום תל אביב, בגלל בגץ. כאוס בנגב בגלל בגץ. מחבלים דוקרים יהודים ולא מפחדים כי אין הרתעה בגלל בגץ. זה הכל בגלל בגץ. אז ברור שאני רוצה לתקן את בגץ. לכן אנחנו פה בגשם עם פאקינג שלט עומדים ומדברים איתכם. כי אנחנו חייבים להציל את המדינה. ואסור ליפול לכל מיני מניפולציות. כל מיני אנשים שקרנים, שמוסתים, שלא רוצים מדינה יהודית בארץ ישראל. לא הקרן ישראל חדשה ולא כל המיליונים של מדינות אירופה ישפיעו עלינו. בואו נשאר חזקים. וכל אחד שיכול, מצידי, שלא יחכה לפלריגים שלי אם תרצו. שיעשה שלט בבית, שיכתוב, שדבר על זה בעבודה, שיעשה פוסטים, שישלח וואטסאפים ליריב לוין ויגיד לו תמשיך עם התיקון של מערכת המשפט. בי עלינו, לא בי עלך.
אתה עובד אצלנו, אנחנו אוהבים אותך, כי בחרנו בך להוביל את הלפיד הזה למען המדינה. יאללה, נראה לי חפרתי מספיק. מה אתה רוצה להגיד משהו? נראה לי שאמרת הכל. אנחנו באנו לפה בתל אביב בגשם, תראו איזה באמת פלא, כל הכבוד לך. אפשר לבוא ולעשות סיבוב. אנחנו פה ליד שרונה ועזריאלי, במקומות שמגיעים לפה חבר'ה שנגד הרפורמה, אבל אנחנו בעד הרפורמה המשפטית. אנחנו בחרנו במחנה הלאומי כדי שהרפורמה תעזור לכל עם ישראל, ומי שאומר שהרפורמה היא לא טובה, לא יודע מה הוא מדבר. לא יודע על מה הוא מדבר, וזה באמת ההתחלה, אחד ההתחלות באמת שלנו באם תרצו, כדי שבאמת היריב במיוחד וכולם, עכשיו אם אני עם המטריה. כן, כן, נו. לא, שבינו איפה אתה. לא, אז אני אומר, אנחנו בחרנו במחנה הלאומי כדי שיעשו את הדבר הכי חשוב, וזה הרפורמה המשפטית. אין משהו יותר חשוב היום מהרפורמה המשפטית. אין משהו יותר חשוב. כל דבר שקורה היום בעם ישראל זה הרפורמה המשפטית, כמו שאתה אמרת. כן. התיישבות, יהדות, מסתננים. עתיד של הילדים שלנו. מה? החינוך של הילדים שלנו. כן, כן. ולכן מאוד מאוד חשוב, באמת, קחו חלק, אנשים קחו חלק. המניפולציות עובדות. קשרה אליי איזה מישהי שהיא בכלל הצביעה בבחירות האחרונות לבן גביר, ימנית, אי אפשר להגיד שלא. היא אומרת לי, וואי, 300 טייסים הם נגד הרפורמה, מה יהיה? אני אומר לה, מה זה? כל מניפולציות, אתה בולטת? הכל קמפיינים. איך? מה זה יש אלפי טייסים במדינה הזאת. 300 פותחו את הפה, איפה כל השאר? למה משתיקים את מי שרוצה את התיקון של מערכת המשפט? אז אל תיפלו, תעשו את כל מה שאתם יכולים כדי לקחת חלק. זאת שעת כושר. אם נתקן את מערכת המשפט, אנחנו נצליח לתקן את בעיית המסתננים הבלתי חוקיים, אנחנו נצליח לתקן את הבנייה הבלתי חוקית בנגב, אנחנו נצליח לתקן את בעיית התנועה האסלאמית, את בעיית הטרור, את כל הבעיות. כי בגץ זה הנקודה. נתקן את בגץ, נביא לאיזון בהפרדת רשויות, בין הרשויות, ואז המדינה הזאת תתחיל להתפתח. אבל זה הולך להיות קרב, עקוב מדם. הם עוד לא הורידו לפה את כל הכספים שלהם. אני אומר לכם, עוד יבוא הרבה כסף ועוד המון מניפולציות. זה הזמן לתמוך במי שמקדם לנו את זה, וזהו נראה לי. תודה רבה, מתן פלג.